עוד מעט ממריאים. בואו נזכר היכן אנחנו עומדים. כדי למדל ב-OPM כל מערכת ברמת העל, ישנם חמישה מרכיבים שצריך לחשוב עליהם. שניים מתוכם כבר הכרנו. תכלית המערכת והתפקוד הראשי של המערכת. עד שנמריא, נלמד על המאפשרים של התהליך הראשי של המערכת. הטייסים שלנו מחכים לאישור במגדל הפיקוח כדי להמריא. בואי נצפה בסרטון של מערכת לפיקוח טיסות. הצוות במגדל הבקרה אחראי לנהל את תנועת המטוסים בשדה התעופה. מטוסים ממריאים רק באישור שלהם ובמסלולים מוגדרים בלבד. גם המחיתה של מטוס מתבצעת בתיאום ובאישור בין הפקחים של מגדל הפיקוח לבין הטייסים במטוס. הנה מודל פשוט של מערכת פיקוח טיסות. התכלית של המערכת היא להגביר את רמת הבטיחות של האנשים הנמצאים בתוך המטוס ובסביבתו הקרובה בשדה התעופה. משפט ה-OPL אומר פיקוח טיסות משנה את רמת הבטיחות של אנשים בתוך ובסביבת מטוסים מרמה נמוכה לגבוהה. שימי לב שמכיוון שב-OPM לא משתמשים בלשון רבים, קראנו לעצם שמייצג את המטוסים airplane set, ולא airplanes. ולאנשים קראנו human group, ולא humans. לאנשים רבים אנחנו קוראים group, ולכל דבר שאינו אנשים, אנחנו קוראים סט בלשון רבים. התסקוד הראשי של המערכת הוא לתאם מסלולי טיסה של המטוסים בשדה התעופה. פיקוח טיסות משנה מסלולי טיסה של מטוסים מלא מתואמים למתואמים. כעת נפנה למאפשרים של התהליך הראשי. אלו עצמים שבלעדיהם התהליך הראשי לא יתרחש, אולם הם אינם מוצמרים על ידי התהליך הראשי, כלומר הם אינם נוצרים אינם נצרכים ואינם עוברים שינוי מצב כתוצאה מהתהליך הראשי. ב-OPM אנחנו מכנים בני אדם המאפשרים את ביצוע התהליך בשם סוכנים. סוכן הוא מישהו עם כוונה ויכולת שיפוט תבונית טבעית, ולכן סוכן הוא תמיד אדם ותמיד מוגדר כעצם פיזי. במקרה שלנו, גם פקחי הטיסה וגם הטייסים הם סוכנים של תהליך פיקוח הטיסה. היחס בין סוכן לבין התהליך אותו הסוכן מאפשר הוא קשר תהליכי בשם קשר סוכן. קשר זה מופיע כקו עם עיגול שחור בקצה הצמוד לתהליך שאותו הסוכן מאפשר. אבל רגע, האם הטייסים הם חלק ממערכת פיקוח הטיסות? אמנם אנו זקוקים להם כדי שתהליך הראשי של, מה, של המערכת יפעל, כי אנחנו לא יכולים לפקח על טיסות בלי לתקשר עם הטייסים במטוס, אבל כמתכננים של המערכת לפיקוח טיסות, אין לנו שום שליטה על הטייסים עצמם. לכן נסמן אותם כעצמים סביבתיים עם גבול מרוסק. בסרטון הבא נלמד עוד על המשמעות של דברים סביבתיים וכיצד להבחין בינם לבין דברים מערכתיים במודל שלנו. בואי ניתן לאופקאט להגדיר. מאפשר של תהליך הוא עצם הנדרש כדי שהתהליך יתרחש, אולם הוא עצמו אינו מותמר על ידי אותו תהליך. סוכן הוא מאפשר שיכול להיות אדם אחד או קבוצת אנשים. תודה ופקת. בנוסף לבני אדם, ישנם גם עצמים שאינם אנושיים. בדרך כלל עצמים דוממים המאפשרים את ביצוע התהליך. לאלו אנו קוראים בשם כלים. מה הם כלים של תהליך פיקוח הטיסות? אלו הם עצמים שהם לא בני אדם, ובלעדיהם התהליך לא יתרחש. בגלל הפיקוח מאפשר את פיקוח הטיסה. אחד הכלים שיש לכלול ברמת העל של כל מודל של מערכת מלאכותית, היא המערכת עצמה. כברירת מחדל, השם של הכלי הזה יהיה מערכת ל... ואחריו שם התהליך. במקרה שלנו מערכת ל... פיקוח טיסות. ובאנגלית, Traffic Controlling System. לעתים, כמו במקרה שלנו, יש שם ייעודי למערכת המלאכותית, מגדל פיקוח טיסות, לכן נשתמש בו. משפט ה-OPL אומר, פיקוח טיסות, זקוק, למגדל פיקוח טיסות. סוף סוף התקבל אישור האמרה, מעולה. בואי נעמוד בתור לעלייה למטוס. אני שמחה שבינתיים הספקנו ללמוד מהם מה המאפשרים של התהליך הראשי של המערכת. סוכנים שהם בני אדם, וכלים שהם בדרך כלל חפצים דוממים. מאפשרים אינם מותמרים על ידי התהליך שאותו הם מאפשרים. גם למערכות מידעיות שאינן פיזיות יש כמובן מאפשרים. לדוגמה, הקורס שאתם לומדים כעת, שהוא מערכת למידה מקוונת, הוא כלי המאפשר את תהליך הלמידה שלכם. האם את סוכנת של תהליך הלמידה? כן? בדומה לדוגמת המערכת הנסיעה ברכב חשמלי שבה הנהג הוא הסוכן, ויותר מכך המערכת משנה את מיקומו, גם את סוכנת המפעילה את מערכת הלמידה, ובנוסף עוברת התמרה לטובה ברמת ההבנה, או כך לפחות אני מקווה. תכלית המערכת מיוצגת באמצעות המשפט למידה מקוונת של קורס, משנה את רמת הידע של קבוצת לומדים מנמוכה לגבוהה. התפקוד הראשי של המערכת מיוצג באמצעות משפט ה-OPL, למידה מקוונת של קורס, משנה את שלב הלמידה מטרם התחיל להושלם. הסוכנת של הקורס היא את כמובן לומדת, מבצעת למידה מקוונת של הנדסת מערכות מבוססת מודלים באמצעות OPM. הכלי של התהליך הראשי הוא הקורס עצמו, שהוא גם העצם המספק תועלת, למידה מקוונת של קורס, זקוקה לקורס. עידה קצת החגורה? מצוין, כי אנחנו נוחתים ממש עכשיו. כשנצא מהמטוס ועד שהמזוודות יגיעו, נעבור על המרכיב הרביעי של רמת העל של כל מודל, סביבת המערכת. להתראות בקרוב.